שלום לכם, אני פה מראה לכם, זה התחלה של מכשיר שאני רוצה לבנות לכופף ברזלים. פה זה בעצם, תשימו לב, זה שתי חתיכות, הצמדתי אותם, נתתי פיקים של קידוח בצורה אחידה לשניים שניים, ואתם תראו בהמשך. אני צריך לקידוח חלק העליון 16 מילימטר והחלק התחתון 14. אחרי כן אני אגיד לכם גם מדוע. המתקן כיפוף מתקדם, אני מחבר את הכל על פיקים ואז נראה מה יהיה בסוף. הבעיה זה חריטות, זה הרבה זמן. טוב, פה בהמשך, פה כבר המכשיר מוכן. שימו לב, זה בעצם שני חלקים, אבל פה החלקים, שימו לב, החלקים מתפרקים, יכולים לעבור מצד לצד לנקודות, כמה נקודות שאני רוצה. עכשיו, פה גם שמתי לפני בוקסה, גם פה הבוקסה גם מתחלפת במקומות, שלא בעיה, הכל הולך חלק. שימו לב, כאשר פה החורים למטה, למטה בפלחים הגדולים למטה הם 14 מילימטר ולמעלה 16 מילימטר. כדי שהחלקים לא ייפלו לכיוון מטה עשיתי להם מדרגה. אני בעצם, זה המכשיר שאני מעתיק מהיוטיוב, אבל שם לא מסבירים, זה גם באנגלית, אני לא מי יודע מה באנגלית, והחלטתי לעשות את זה כדי להסביר פה לאנשים בארץ. שימו לב, מכשיר פשוט אבל עוצמתי. עוצמתי, פה אני לוקח ברזל שהוא בעצם 8 מילימטר, בקלות, חבר'ה, בקלות אני מכופף אותו, בקלות, ממש בלי שום בעיה. אני יכול, ליצור קוביה איך שאני רוצה. אני רק עכשיו פה, זה רק בשביל ההדגמה, חבר'ה, רק בשבילכם. אבל שימו לב, אני יכול לעשות מה שאני רוצה. אני יכול לשנות את המיקום פה, לשנות פה גם, ולקחת יותר נוח. מרחק יותר גדול, אם זה פלחים, גם ניתן פה לכופף. פשוט מאוד. חבר'ה, אתם יכולים להעתיק דבר כזה, קצת. אמת, זה לקח לי זמן. זה תכנונים, סרטוטים, זה... פה החלקים האלה, אני בעצם מצאתי אותם. מצאתי אותם, אמרתי, זה, יש להם, הגיע הזמן שלהם. רוב החלקים פה, אני לא אגיד מה זה, אבל אני אוסף אותם. אני אוסף, אני מתאמץ בשבילהם. אני רואה ברזל, אני לא זורק. אני אומר, יבוא הרגע שלו. יחד עם זה, אני מזכיר לכם על הקבוצת מסגרות לחובבים שיש לנו. עושים הרבה דברים, חבר'ה לעניין, באמת, חבר'ה לעניין, מלח הארץ, אידיאולוגיה טהורה יש להם. אין מילים. ודבר נוסף, היוטיוב, משום מה, שינו לי את התנאים. הם רוצים שיהיה לי 1,000 מנויים, איפה אני אשיג 1,000, אבל יש לי עכשיו רק 500. אז תנסו לי, מי שיכול, שיהיה מנוי, כל סרטון שאני מעלה, ישר קופץ לו, אין שום בעיה. אני לא מדבר שם שטויות. תראו כמה שזה פשוט, חבר'ה. פשוט, פשוט. אני מקרב לכם את זה, שתראו, ממש, תראו איך זה זז, חלק. חלק, אין שום בעיה. אני יכול אולי, וכמה זמן יש? כן, אני יכול להראות לכם כיפוף מקסימלי. נראה רק שהמצלמה מצלמת בכיוון הנכון. כן, כיפוף מקסימלי, חבר'ה.
ממש לא יאומן. שגלו איזה בבזעת. אני יכול לעשות לו גם זיגזג. איך זה? הנה. זיגזג. הכל אפשר לעשות. נגד הרצון, שום דבר לא יעמוד. אז בהצלחה לכם, שיהיה לכם חג שמח, כל טוב.